שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד מגזין Hit and Hot News. הפעם מגזין קצת אחר, כולו נעשה עבורכם במגבלות בהן כולנו חיים בימים אלה. אני איתכם מהבית, וכמעט וכל הנושאים בהם ניגע היום יהיו קשורים, איך לא, לנגיף קורונה וליצירתיות בהתמודדות איתו, בלמידה, בעיצוב, בטכנולוגיה ובקהילה. אני דני דויץ' ואנחנו מתחילים. עורכת הדין אורנה קופולוביץ', ראש המרכז לניהול מסע ומתן וחדשנות עסקית ב-HIT, פיתחה קורס בינלאומי מקוון, חדש, שלמד אותנו כיצד לנהל מסע ומתן ומסבירה למה זה כלי שיכול לשנות גם את חיינו אישיים וגם את חיינו המקצועיים, במיוחד ביום שאחרי משבר הקורונה. מסע ומתן עבורי זו שפה, זו מיומנות שמאפשרת לנו לנהל את החיים האישיים והמקצועיים שלנו במקום להתנהל לתוכם. לאורך השנים הבנתי עד כמה הידע הזה ובעיקר היישום שלו תרמו והיו משמעותיים לכל מי שלמד אותם. לכן החלטתי להנגיש את הידע הזה אונליין לכל מי שרוצה. הקורס הדיגיטלי שלנו המוק הוא חלק מיוזמה שמובילה פרופסור יפה זילבר שץ, יו"ר ות"ת, בשיתוף עם ישראל דיגיטלית. זו יוזמה ששמה לה למטרה להנגיש ידע אקדמי באופן חדשני לקהלים מגוונים. נראה לי שהיום יותר מתמיד כולנו מבינים כמה זה חשוב. רצינו להראות שמסע ומתן הוא משהו שאנחנו עושים כל יום במגוון רחב של סיטואציות ומצבים. לכן השתמשנו בפורמט שנקרא Edutainment, Educational Entertainment, כלומר פורמט טלוויזיוני שמעביר במקרה שלנו ידע אקדמי. יצרנו סדרה שבמרכזה ארבעה שחקנים שמנהלים ביניהם אינטראקציות של מסע ומתן וקונפליקט בהקשר מאוד רחב של נושאים, כמו למשל ביחסי עבודה, קונפליקט עם שכן שמרעיש או התנהלות במזם משותף ועוד ועוד. האינטראקציות האלה מהוות עבורי כמרצה בסיס לנתח את הידע ולהבנות אותו משיעור לשיעור לאורך הקורס כולו. התנגדויות של צד במסע ומתן מעוררת לרוב תגובה נגדית בצד השני. אני לא מבין את היוני הזה. נותנים לך מתנה, תיקח אותה. אני, אם היו נותנים לי הצעה כזאת, הייתי חוטף אותה. לי אף אחד לא עשה טובות. כשאני השתחררתי מהצבא, הייתי צריך לסלוט את הדרך שלי לבד. ודווקא בגלל שהוא כזה חלש כזה וחנון, אז רציתי לעזור לו, לקדם אותו. אלי נראה כועס. הוא לגמרי לא מבין איך יוני לא לוקח בשמחה את ההצעה שלו. המטרה שלנו הייתה לעורר בלומדים הזדהות עם השחקנים וסקרנות ביחס לעלילה. כתוצאה מכך רצינו לייצר עניין ומעורבות בקורס ובידע כולו. נכון לעכשיו למדו את הקורס מעל 11,000 לומדים, והמספרים בימי קורונה רק הולכים וגדלים. ביום שאחרי הקורונה יהיו כאן למעלה ממיליון מבקשי עבודה חדשים. במצב כזה, ההבדל בין מי שידע לנהל מסע ומתן ומי שלא, יכול להיות בדיוק ההבדל בין מי שימצא עבודה מהר ומי שלא. לכן הידע הזה הוא לגמרי הכרחי. אורנה היא חברה בחבר הנאמנים ובהנהלת המכון הטכנולוגי חולון, יועצת הנשיא לקידום נשים והוגנות מגדרית ב-HIT, ומלווה מנהלים במסעים ומתנים בינלאומיים בעולם, במיוחד באסיה. עכשיו אני רוצה לקחת אתכם לתערוכה יוצאת דופן של אמנות וטכנולוגיה פורצת דרך. בשנת 2017 סיימה אופרי ליפשיץ את לימודיה בהצטיינות במחלקה לעיצוב תעשייתי ב-HIT, והציגה פרויקט גמר בשם Industrial One Of, שבחן אפשרות ייצור תעשייתי של אובייקטים One of a Kind. הפרויקט זכה במעמד פרויקט גמר מצטיין דיקן, ומאז הוצג בתערוכות וסוקר באתרים ובבלוגים. בימים אלה הוא מוצג בתערוכת יחיד בבית האמנים בירושלים. אז Industrial One Of הוא פרויקט מתמשך. הוא התחיל בתור פרויקט הגמר שלי בלימודי עיצוב תעשייתי במכון, ובמסגרתו אני מנסה לשלב בין שני עולמות. הראשון הוא עולם הקראפט, והשני הוא עולם הטכנולוגי-תעשייתי. את עולם הקראפט אנחנו מכירים בתור העולם שיש בו בעלי מקצוע, אומנים, מיומנים שעובדים בטכניקות מסורתיות וכלים מסורתיים או בעבודה ידנית, מתמקצעים בשיטות שלהם ומייצרים תוצרים או כלים ומוצרים שכל אחד מהם הוא one of a kind. אפשר לראות את העבודת יד שהושקעה בכל תוצר, כל אחד הוא לא מושלם ויחיד במינו. את כל האחים האלה אני רוצה לשלב עם העולם התעשייתי
הטכנולוגי שמייצר במס פרודקשן מוצרים זהים, הומוגנים, מהירים, כאלה שאנחנו יכולים למצוא בכל בית, בכל מקום. במרכז הפרויקט עומדת מכונה שאני בניתי. עצם זה שאני שולטת על מכונה בעזרת האלגוריתם, מאפשר למכונה לייצר אינטרפטציה לייצור ידני, ובכך המכונה מייצרת one of a kind. כל כלי שהמכונה מייצרת הוא שונה מקודמו. הקורונה שינתה הרבה בהתנהלות היומיומית בחיי כולנו, וגם שגרת הלימודים של הסטודנטים והסגל שלנו נקטעה ברגע אחד. האמנם? המכון הטכנולוגי חולון היה בין הראשונים לעלות עם תוכנית לימודים מקוונת מלאה, ובכך שומר על הרצף הלימודי של כל הסטודנטים. תואר בטכנולוגיות למידה למעשה מייצר את בעל התפקיד בארגון, שנקרא מעצב למידה או מפתח למידה. אותו בעל תפקיד שמשתלב בתוך תהליכים שהארגון עושה, עוזר לארגון בתוך תהליכי שינוי, ויודע לקחת תוכן ולסדר אותו ולארגן אותו בצורה הטובה ביותר, ולהעצים אותו באמצעות טכנולוגיה. אז התואר הראשון שלנו מייצר לא מעט מפתחי למידה, שיודעים לקחת את הטכנולוגיה ולהביא אותה בצורה הטובה ביותר לכדי פתרון הדרכתי. בתואר השני שלנו אנחנו למעשה מקנים את המיומנויות להיות מנהלי הדרכה, אותם אנשים שמייצרים את האסטרטגיית למידה של הארגון. אותם אנשים היום שעוזרים לארגונים לעבור בצורה מאוד חדה מבחינת תרבות למידה, מלמידה שקורית פנים אל פנים ללמידה שקורית מרחוק, בטח בתוך תהליך שינוי כל כך קיצוני וכל כך מיידי שקורה היום בארגונים. הן התואר הראשון והן התואר השני עוזרים לסטודנטים להבין את סט הכלים וסט המיומנויות שצריך כדי לעזור לאנשים באחד הדברים הכי חשובים בעידן שלנו. וזה היכולת ללמוד איך ללמוד. את ההתנסויות האלה אנחנו מביאים מתוך הניסיון שלנו בתעשייה. עד לכדי זה שאת ההתנסויות של פרויקטי הגמר, אותם פרויקטים שהסטודנטים שלנו עושים לקראת סוף התואר, אנחנו ממש מביאים מהתעשייה. אנחנו מביאים מקרה אמיתי שהסטודנטים שלנו צריכים להתמודד איתו ולתת לו מענה אמיתי של איך פותרים שם את בעיית הלמידה דרך טכנולוגיה. וההתנסויות האלה מביאים דברים מדהימים, כי לסטודנטים יש חופש לעשות כמעט כל טכנולוגיה שעולה על דעתם. מאפליקציות לטלפון הנייד שמייצרות כל מיני תהליכי למידה מזדמנים, דרך רובוטים שמייצרים חדרי בריחה, דרך VR שעוזר לבעלי מוגבלויות לזהות אלמנטים במרחב, ומציאות נוספת שאנחנו שמים כמציאות רבודה כדי ללמד תפיסת אלמנטים, ועד דברים באמת יצירתיים של פודקאסטים מסתעפים ווידאו שנוצר באופן אוטומטי מכל מיני מאגרים. הצלחנו להעביר את השיעורים שלנו למידה מתוקשבת. לקח לנו זמן, למדנו את הדברים האלה בשבועות הראשונים, אבל מהר מאוד הגענו לשגרת לימודים שעוזרת לסטודנטים שלנו עדיין ללמוד ולמצות את הסמסטר, ואנחנו רואים תוצאות יפות גם בתואר ראשון וגם בתואר השני של סטודנטים שמגיעים לשיעורים ומעורבים בהם. אני באופן אישי מאוד מאוד התרגשתי מסרטון שהם הכינו לנו ושלחו לנו, שאומר תודה. זה היה הרגע שבאמת מכיר הרבה מאוד מאמץ, אבל מראה שגם הם מחויבים לתהליך בדיוק כמון. עד כמה משפיעה המציאות הנוכחית שלנו על האומנות, ועד כמה אנחנו משתמשים באומנות כדי להתמודד עם המציאות. תמיר שפר, אומן, מעצב ופרופסור במחלקה לתקשורת חזותית ב-HIT, עובד בימים אלו על יומן קורונה, סדרת עבודות יוצאת דופן שיוצרת סטורי בורד למציאות אותה אנחנו חיים כיום. אני חושב שימי קורונה, ימי הזוהר לאומנות, לעיצוב, לכל מה שקשור בתקשורת היום בין אנשים. אנחנו במצב ייחודי, שבו יש לנו קולקטיב עולמי שמתאחד כולו סביב מצוקה, חרדה, מחשבות, פחדים, ואלה מקומות טבעיים שהאומנות והעיצוב אוהבים להתכנס לתוכם, להגיב וליצור למעשה איזשהו דיאלוג בין אנשים שונים ברחבי העולם. זה המקום שאני מצאתי את עצמי כאומן, כמעצב, כאילו קראו לי אותי לדגל. היומני קורונה זה איזושהי סדרה של ציורים, המשך סדרה של ציורים שמבטאים תחושה
קולקטיבית אישית, ואני מוציא אותם כל כמה ימים ומפזר אותם בכל פלטפורמה או כל מקום דיגיטלי שאני יכול למעשה להשתמש בו. יומני הקורונה אפשר למעשה למצוא בפלטפורמות החברתיות שאנחנו מכירים. אני מפיץ אותם גם באינסטגרם, גם בפייסבוק. אני משתמש בהם גם ככרטיסים, כרטיסי ברכה כאלה דיגיטליים, שאני שולח אותם גם בכל מייל, וואטסאפ או כל דבר אחר. אני חושב שדווקא בעידן של פייק ניוז, ובהם אנחנו הרי, אנחנו אומרים, רגע, אנחנו בעידן טכנולוגי שבו הכל מתועד והכל מסופר והכל חשוף, אני חושב שאנחנו בעידן שאנחנו יותר סקפטיים ממה שהיינו אי פעם בהיסטוריה. ודווקא במקום הזה האמנות היא טהורה יותר. כי היא כן נותנת את הטעם האישי, היא כן נותנת משהו שהוא כן בא לדבר, אבל הוא לא בא להגיד, רגע, זה האמת, ממש לא. הוא בא יותר לתת את החוויה, לתת את התחושות, לתת דברים שאני חושב שהם בכמה רמות מעל אותו דיווח ליניארי של כמה מתו, כמה, מה קרה, איזה פתרונות היו, ואני חושב שזה מה שאנשים מחפשים. גם המכון הטכנולוגי HIT התגייס למאמץ הלאומי והחל לייצר אלפי מגני פנים שנתרמו לצוותים הרפואיים העומדים בחזית המאבק. בהובלת המרצה דניה יחיה שווקמן מעמותת תום ומרכז היזמות והחדשנות HIT Future הצטרפו עשרות סטודנטים לעיצוב תעשייתי מהמכון שמייצרים את המגנים במדפסות תלת מימד מתקדמות, כל אחד בביתו. עד כה נתרמו מסכות לבית החולים וולפסון, למרכז הרפואי שואה מחלקת מונשמים, והמרכז לבריאות הנפש לב השרון. כל הכספים למימון החומרים ויצירת המסכות נתרמו על ידי HIT ועמותת תום. זהו, מקווים שהצלחנו בקצת להנים לכם את הזמן בימים האלה. אנחנו רוצים לסיים הפעם עם מסר אישי של נשיא HIT, פרופסור אדוארד יעקובוב, אליכם צופים יקרים. אנחנו ניפגש במהדורה הבאה. משוכנע אני שלא רחוק יום שאנחנו נוכל לחזור לשגרה, לשגרה שהקמפוס שלנו ימשיך לחיות, ימשיך להיות שמח לסטודנטים, למרצים, לסגל מנהלי וגם לבאי המכון. אוטוטו נתחיל חיים חדשים אחרי המשבר.